אוקיי, השיר Everybody Hurts של להקת R.E.M. אנחנו בעצם פורטים, מתחילים ב-D ועושים 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו בכל האקורדים בשיר, שלושת האצבעות שלי, ראשונה, שנייה ושלישית, יפרטו על שלושת המיתרים הגבוהים. האצבע ראשונה על המיתר השלישי, האצבע שנייה על המיתר שני, והאצבע שלישית על מיתר ראשון. אז ב-D זה יהיה, הבאס יתחלף לפי האקורד, ב-D זה מיתר 4, אז יהיה אגודל, ראשונה, שנייה, שלישית, שנייה, ראשונה, אגודל, ראשונה, שנייה, שלישית, שנייה, ראשונה. ככה זה יעבור בין האקורדים, כלומר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. כשאני הולך ל-G, אני עושה שוב את ה-G הזה. אצבע שלישית ורביעית, מיתר שני וראשון בסריג השלישי. ומוסיף, משלים לצורה של G. מיתר שישי סריג שלישי, מיתר חמישי סריג שני. ואז אני מקבל בס 6, אצבעות אותו הדבר. אגודל ראשונה, שנייה, שלישית, שנייה, ראשונה. אגודל ראשונה, שנייה, שלישית, שנייה, ראשונה. אותו דבר זה יהיה גם כשאני יורד ל-EM, בס FDS, הורדתי מיתר שישי מסריג שלישי לסריג שני. ואז EM, אותו הדבר. A, אותו הדבר, בס 5. ו-A, אותו הדבר כל הזמן, ומיד אני אדגים לכם בנגינה.